בוקר טוב גיא, הכל התחיל באיזה קריאה של כתבה קטנה בכלכליסט, נדמה לי דרך ynet, שבה סופר עליך ומה אתה מנסה לעשות. עניין אותי, אני לא איש פיננסים, לא כלכלה, בטח שלא סוחר במניות, אבל משהו עניין אותי, משהו בפתיחות, בעיניים שלך, בזמן שצפיתי בסרטונים הראשונים, הביא אותי להיכנס להכשרה הזאת, ומאז אני לא מפסיק ליהנות. לא היה לי מושג בדברים האלה, ואת היסודות שהנחת אתה והצוות שלך בביג שוט מהשיעור הראשון, אני שותה ובשקיקה רבה, אני חייב לציין. אני נהנה, אני גם נהנה לסחור, או אני מפיק מזה איזושהי הנאה, אני רק מקווה שבבון כמוני לא התחיל ברגל גסה מדי, אני מקווה מאוד שיהיה המשך, אני מחכה לשיעור הבא, לוובינר הבא, ולכם, לך ולכל הכנופיה בביג שוט, בראשה אייל, גנה ורון שמתנשף לנו באוזניים מדי יום. תודה רבה ומקרב לב על הפתיחות וההגינות וגם המקצועיות כמובן.